שלום לכם, היום נדבר על מלחמת ההתשה שישראל נמצאת בה מול שבע חזיתות בראשותן של איראן. התקפה המפתיעה והמוצחת של ישראל על אלפי פעילים של החיזבאללה בלבנון היא הישג מודיעיני ומבצעי חשוב שמחזק את כושר ההרתעה של ישראל, אבל מדובר בהישג טקטי בלבד שמשפר את כוח ההרתעה של ישראל אבל לא משפר את מצבה האסטרטגי. זה דבר שצריך לשים לב אליו, אסור להסתנבר מההצלחה המודיעינית. ההתקפה של ישראל תרשם בהיסטוריה של המזרח התיכון כמבצע מוצלח נגד הארגון הטרור ששמו חיזבאללה, אבל היא איננה מספיקה כדי להחזיר את כ-60 אלף המפונים הישראלים שפונו בתחילת המלחמה בחזרה לבתיהם על גבול הצפון לחיות שם בביטחה. היא גם לא תחלץ את ישראל שמתמודדת בשבע חזיתות מול הציר השיעי שרוצה להשמיד אותה, היא לא תחלץ אותה ממלחמת ההתשה שאליה היא נקלעה, שמעשה נכפתה עליה. החגיגה התקשורתית בישראל על ההישג החשוב היא מוקדמת מדי, חיזבאללה מתכנן להגיב בעוצמה נגד ישראל, למרות שהיא מעולם לא לקחה אחריות על ההתקפות האלה של הביפרים ושל מכשירי הקשר. ישראל מפגינה ביטחון עצמי רב מול החיזבאללה, היא לא מגלה שום סימנים של חשש מהתגובה שלו, הוראות החירום של פיקוד העורף לא השתנו, יש אומנם מתיחות בגבול הצפון, אבל צה"ל מגלה נחישות ועמידה איתנה, רמטכ"ל הורה לתגבר את גבול הצפון בכוחות מאוגדה 98 שהיא אוגדת הקומנדו המובחרת של צה"ל, שהיו לה הישגים חשובים ורבים בלחימה ברצועת עזה. וישראל נערכת למה שצפוי להגיע על פי הערכות של גורמי מודיעין בישראל. חסן נסראללה איננו ממהר להגיב על ההתקפה הישראלית, והתגובה הצבאית של חיזבאללה לפי הערכות האלה תיקח עוד זמן, נסראללה מכין אותה היטב, והוא שוב יחזור כנראה על מוטיב ההמתנה הישראלית לתגובה הצבאית של חיזבאללה, מכיוון שחיזבאללה רואה בהמתנה הישראלית מורטת את העצבים, חלק מהעונש שישראל תקבל על מה שמיוחס לה. ישראל מנסה לזכות בלגיטימציה בינלאומית לקראת מתקפה רחבה בלבנון בקרוב, בתקווה שהמתקפה הזאת שישראל מתכננת תסתיים בהסדר מדיני שיחזיר את עשרות אלפי המפונים הישראלים לבתיהם בגבול הצפון. לכן ישראל שומרת על שתיקה, ישראל הרשמית שומרת על שתיקה רשמית רועמת, ואיננה לוקחת שום אחריות על התקיפות האלה על פעילי חיזבאללה בלבנון. נראה שישראל מנסה להימנע ממלחמה כוללת נגד החיזבאללה בלבנון, היא מחפשת דרכים להגיע למבצע צבאי מוגבל שישנה את כללי המשחק הקיימים, אבל לא ייקח אותה לאימות צבאי כולל. אחת הערכות של פרשנים ערביים במזרח התיכון היא שישראל תומנת מלכודת או מנסה לתמון מלכודת לחיזבאללה, היא רוצה לגרור אותו לתגובה רצינית חזקה, כזאת שתצדיק מבצע צבאי גדול של ישראל לכיבוש דרום לבנון והקמת רצועת ביטחון. אז מבצע כזה יכפה על החיזבאללה את הפסקת מלחמת ההתשה וינתק את הקשר שהוא עושה בין המלחמה בדרום לבנון לבין הפסקת המלחמה ברצועת עזה. מבצע כזה גם יאפשר להחזיר כ-60 אלף מפונים ישראלים לבתיהם בגבול הצפון, וישראל תשקם את כוח ההרתעה שלה. ומפקד פיקוד הצפון, האלוף אורי גורדין, אמר אתמול את הדברים הבאים: אנחנו נחושים לשנות את המציאות הביטחונית בהקדם האפשרי, מוכנות והמחויבות הכוחות שלנו מלאה, יש לנו מוכנות צי לכל משימה. כוחות צהל צברו ניסיון רב בלחימה ברצועת עזה במהלך השנה האחרונה, ולמרות עייפות החומר, למרות עייפות הצבא, המורל הוא גבוה, וגם יש מוטיבציה להילחם כדי להשיג הישגים בלבנון ולהחזיר את עשרות אלפי המפונים לבתיהם בגבול הצפון. ההתקפה הישראלית
לא פגעה בארסנל הנשק האדיר של החיזבאללה, בטילים המדויקים שלו, וזה מאפשר לחיזבאללה להמשיך ללא מגבלת זמן במלחמת התשה שלו נגד ישראל, למרות המכה שהוא חטף מישראל. חסן נסראללה בטוח בעוצמה של הארגון שלו, והוא נחוש למנוע מישראל להשיג שום הישג אסטרטגי בלבנון. במקביל, ישראל ממשיכה להילחם ברצועת עזה, חמאס גם כן לא מוכן להחזיר את החטופים ורוצה לנהל שם מלחמת התשה, למרות שמרכז הכובד של המלחמה עובר כעת לגבול הצפון. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.